וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. בסוף הפרשה הקודמת, כתוב שמשה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, השם אלוהים, למה הרעות על העם הזה ולמה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה את אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, ביד חזקה יגרשם מארצו. משה בא בטענה וטרוני על הקדוש ברוך הוא. אם מותר לומר, אני לא אמרתי כזה דבר, אבל עשה במסלבות כאמר, תראה מה גורם התחברות לבן אדם רשע. כתוב שכשמשה רבנו, בסוף הפרשה הקודמת, משה רבנו ויר, הוא ראה דתן ואבירם, הוא פגש אותם, ואז הם באו בטענה, אמרו למשה, שופט, ויצא לא הצלת. וימרו, ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם, בצאתם מעת פרעה, וימרו עליהם, ירא השם עליכם וישפוט, אשר יבשתם את רחנו בעיני פרעה ובעיני עבודה, ולתת חרב בידם להורגנו. וישב משה אל השם ויאמר. אומר, מיד כתוב, וישב משה אל השם ויאמר. משה רבנו, אדון הנביאים, תראה מה קרה למשה, לפי הדרגה שלו. היה שנייה אחת ליד בן אדם רשע, ליד שני אנשים רשעים, מיד הוא בא בדברים כאלו לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, השם, למה הרעות אל העם הזה? למה זה שלחתני? תראה מה עושה התחברות לבן אדם רשע. תהיה ליד בן אדם רשע, גם אם אתה לא רוצה לקנות מהמידות שלו כלום, שום דבר, אבל היית לידו, קצת מהלכלוך שלו נדבק בך. וישב משה אל השם ויאמר, השם, למה הרעות אל העם הזה? ולמה זה שלחתני? טוב, ככה אמר עשה במסלבות. אבל כשמשה אומר לקדוש ברוך הוא, השם, למה הרעות אל העם הזה? ולמה זה שלחתני? מיד וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, וידבר אלוהים, אלוקים זה מידת הדין. אתה לא חושב שיש לך מידת הדין? וידבר אלוקים אל משה, תדע לך, ויאמר אליו אני השם. כל מידת הדין הזאת זה מידת הרחמים, זה חסד ורחמים. רק שאנחנו לא רואים, איך היה אומר הרב דסלר, זה כמו שיש בן אדם שהוא נמצא ליד איזה דלת, ויש חור במנעול של הדלת, אז אתה מציץ במנעות שמה, אתה רואה יד כותבת. זה מה שאתה מצליח לראות. החור כזה קטן, אתה לא רואה בן אדם, אתה רואה רק יד כותבת. בן אדם טיפש, אז הוא יגיד, וואי, איזה הוקוס פוקוס. יש כאן יד, בלי בן אדם, היד זזה. איך יכול להיות? מי הגאון שהמציא כזה דבר? יד על בטריות שכותבת. אומר מי שחכם, אז הוא מבין, אין כזה דבר, יד כותבת. יש עוד בן אדם, יש עוד רמח איברים ושסה גידים, יש מישהו שמתפקד שם, והוא כותב את זה. אומר, אנחנו מסתכלים מבעד הפתח הקטן, ואנחנו לא רואים בכלל את מה שיש מסביב. אבל יש יד כותבת, יש מישהו שמתכנן את הכל. העולם נוהג כמנהגו, כי יש מישהו שמנהיג אותו. זה לא סתם. אז הוא אומר, זה מה שכתוב, ויאמר אליו אני השם. בתוך הדין הזה, יש חסד ורחמים. הייתה איזו משפחה בבני ברק, שהיו צריכים, השם ישמור, הייתה להם ילדה קטנה בת 10, והיה לה, השם ישמור, לוקמיה בדם. הם הלכו לפירר, התייעצו מה צריך לעשות, הוא שלח אותם לאיזה בית חולים בחוץ לארץ, שעשו שם איזה ניתוח. הם פירקו חסכונות, לקחו הלוואות, הגיעו לשם. כשהם הגיעו לבית חולים, אז ביום של הניתוח אמרו להם, היום אפשר לעשות את הניתוח. מה קרה? הסכין של הניתוח, של הרופא, הלך לאיבוד, ואיזה סכין מאוד מיוחד. הרופא הזה, שלחו אותנו רופא מסוים, צריך לייבא עכשיו סכין לגרמניה, אין מה לעשות. טוב, מתי יהיה? עוד שבוע וחצי. מה עוד שבוע וחצי? זה הרבה הוצאות, זה בית מלון, איפה יהיה בינתיים? עוד ים כסף. טוב, אין מה לעשות. נכנסו, משפחה אחריהם נכנסו, וגם הם היו מוזמנים לתור, אבל הם לא היו כאלה שקטים. הם שמרו שאין. התחילו להפוך שם שולחנות, מה זאת אומרת? אין כזה, אנחנו מוזמנים להיום כמה חודשים, זה מצב דחוף, תעשו שמיניות, שביעיות, לא, אנחנו רוצים היום ניתוח. הם ראו ככה שם בבית חולין, לא יודע, זה, וישר צלצלו לגרמניה, שמישהו יביא על ידי שליח, והביאו בסופו של דבר את הסכין. טוב, צדיקים הולכתם לעשות על ידי אחרים. הביאו את הסכין, הם נכנסו, עשו את הניתוח, נכנסה המשפחה הזאת,
ועשו את הניתוח. טוב, האבא, האמא, לא נמצאים בניתוח. כשהם יצאו, אז האבא שואל את הפרופסור, מי המנתח? מי ניתח? אנחנו שילמנו לך. אז הוא אמר, אני עמדתי פה במשך כל הניתוח, אני הסתכלתי, הנה הסגן שלי, הוא עשה את כל הניתוח. אז הוא באותו רגע הרגיש כזה כעס. אנחנו שילמנו הון תועפות, רצינו שדווקא זה ינתח. מה אתה עכשיו עושה לי, מביא לי פה את הסגנים שלך? תעשה ניסיונות על אנשים אחרים, שלא משלם לך כסף. הוא אומר, אבל בשנייה השנייה הוא הבין, זה משמיים, קבל, אנחנו מקבלים את הדין באהבה. מה, הקדוש ברוך הוא יעזור, מה שהיה היה. טוב, הם שתקו, הם לא דיברו כלום. הוא לא אמר. לא, הוא לא אמר כלום. אמר מה שהשם עשה, מצוין. הם חזרו בחזרה לארץ. ואחרי 5 שנים, צריך לחכות 5 שנים לבדוק שזה לא חוזר. אחרי 5 שנים, השם ישמור, חזר על הדבר הזה. הם הולכו שוב פעם לפירר, פירר שלח אותם לאותו בית חולים. הם הגיעו לשם, כבר הלשון שלהם בחוץ מהניתוח הקודם, אין כסף. הם הגיעו לשם, הפרופסור הקודם כבר יצא לפנסיה. מי התמנה לפרופסור למנהל לבית חולים? הסגן שהיה. כשהוא פתח את התיק והוא ראה שהוא בעצמו ניתח, אז אמר להם, אם זה משהו שאני עשיתי, יש לכם אחריות לכל החיים, אני לא לוקח לזה שום כסף. ואז הם אמרו, תראה מה זה. אם אנחנו אז היינו צועקים, היינו הופכים, משתוללים, הוא היה נפגע. מה, ככה אתם אומרים? ככה אתם פוגעים בי? מה שאני עושה זה לא טוב? אחרי 5 שנים, כשהם היו גאים לשם, אולי הוא מסתכל עליהם. תשלמו עכשיו כיף על מה שאתם צריכים. הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה. בתוך הדין הזה, הקדוש ברוך הוא עוטף את זה ברחמים. בסדר, יש מצב. אבל הקדוש ברוך הוא עטף את זה, הכין לך, תשמע, אתה עוד 5 שנים תצטרך להגיע, השם ישמור לשם. הוא כבר קורא הדורות מראש, הוא יודע מה יהיה. עוד 5 שנים, לא יהיה כסף לשלם, לא תצטרכו גם לשלם. הוא ייקח אחריות, זה על חשבונו. זה על אחריותו. תראה מה זה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני השם. בן אדם חושב, לא הולך פה, לא הולך שם. הכל חסד ורחמים. מה שאתה עושה, הגמרא מספרת על רבי עקיבא, שרבי עקיבא הלך והוא לקח איתו חמור ותרנגול ונר. באמצע הלילה, בא אריה, טרף לו את החמור. בא תרנגול, בא חתול בר, טרף לו את התרנגול. ובא הרוח, חיבטה את הנר. ואז רבי עקיבא באמצע הלילה, ככה איזה שקט דממה. רבי עקיבא יושב לבד בחושך, אין לו נר, אין כלום. רבי עקיבא אומר, כל מה דעביד רחמנה לתו עבים. אחרי כמה שעות הוא שומע קולות, מה קרה? באו שודדים לעיר הסמוכה, ואז הוא אמר, אם הייתי עכשיו נמצא בעיר ההיא, גם אותי היו מלוכים בשבי. הקדוש ברוך הוא עשה נס, שהחמור לא יחיה, כי אם הוא היה נוער, היו רואים אותי, היו שומעים שיש פה מישהו. אם היה תרנגול, היה אומר קוקוריקו. אם היה נר, היו רואים אותי. אז הקדוש ברוך הוא עשה ניסי ניסים, עשה פה שקט דממה, אני ניצלתי. אז שואל לבן איש חיים, אז ריבונו של העולם, כבר עשית נס. מה, אתה לא יכול לעשות נס, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו? כבר הקדוש ברוך הוא עשה נס, שלא יראו את רבי עקיבא, שלא יסכימו להכניס את רבי עקיבא שם. אז תעשה נס יותר טוב. תעשה נס, שלא יכניסו את רבי עקיבא לעיר, שהוא יישאר לבד במדבר, אבל שלא יבוא חמור, אריה ויטרוף לו את החמור, שלא יבוא תרנגול ויטרוף לו את הזה, ושהשודדים לא ישמעו כלום. מה הבעיה? אומר רבי נשחי, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לרבי עקיבא, ניסים אני עושה, אבל יש ניסים שאני עושה גם כשאתה לא מבין. גם כשנדמה לך, וואי, תרפו לי את החמור שלי, וואי, תרפו לי את התרנגול שלי, זה נס. תחכה עוד שעתיים, יגיע עלות השחר, אתה תראה שזה נס. גם זה נס. רק שבזמן, באמצע הלילה לא רואים שזה נס. צריך לחכות שעה, שעתיים, שאז תראה שזה באמת נס. אבל זה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות. תדע לך, גם מה שעוטף, גם מה שנראה לך כמו איזה דבר קשה, גם מה שנראה לך איזה דין, גם הוא חסד ורחמים. כתוב, רבים מחרובים לרשע והבוטח בהשם חסד יסובבנו. נדמה לי שהחפץ חיים היה אומר ככה. היה אומר, כתוב, תראו שבסדר של הפסוקים, רבים מחרובים לרשע. אז צריך להגיד, וחסד יסובבנו לבוטח בהשם. אתה מקדים את מה שיהיה לאיש. רבים מחרובים לרשע. הלאה, וחסד יסובבנו לבוטח בהשם. אבל הסדר של הפסוק הוא הפוך. רבים מחרובים לרשע. והבטח באשר, חסד יסובבנו. למה לא אמרת פסוק לפי סבר? עצם הביטחון, זה גורם לחסד. אומר החפץ חיים, רבים הקרובים לרשע והבטח באשר. תדע לך,
רבים החובים, אף אחד לא אמר שמי ששומר תורה ומצוות, אז הוא, יש לו גן עדן על האדמות. יש רבים החובים, יש ניסיונות לכולם, רבים החובים, גם לזה וגם לזה. אבל תדע לך, תחזור עוד פעם, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. יש מישהו שהוא בוטח בהשם, החסד שהוא בוטח בהשם זה מסובב לו את הגדולה שלו. פעם, כשהיוצא היה מישהו חולה, היה צריך לקחת תרופה, זה היה מר. היום עשו פטנט, עוצפים לך את זה באיזה משהו פלסטיק כזה, תשתה את זה, עם מים לא תרגיש את הטעם. מי שיש לו ביטחון בהשם, אז הוא מסובב, הגלולה שלו, הדין שלו מסובב בחסד, ואז הוא לא מרגיש, הוא יודע, יש מנהיג לבירה, יש מישהו שמנהיג אותי, יש מישהו שדואג לי, יש מישהו שדואג לי לכל הרמה חברים ושסגידים, מבשריח איזה אלוה, כמה שבן אדם יתבונן ויראה מעצמו, כמה חוכמה תמונה בקרבו, אז הוא ידע, אין שום דבר מקרה בעולם סתם. סתם, לדוגמה, תראו, כמה חוטים, כמה סיבים יש בין המוח לבין העין. מישהו יודע? 250 מיליון סיבים יש, סיבים דקים דקים, שמקשרים בין העין לבין המוח. יש לך, תשאל איזה טכנאי בזק שהוא עובד, כמה חוטים יש פה בתוך הבור הזה? אלה 100, 200, 400, 1000. ולאיפה זה הולך? זה הולך למרכזייה, ושם יש עוד כמה אלפים של חוטים. מישהו תכנת את זה. מישהו מאמין שסתם פתאום ביום בהיר נולד פה איזה משהו, איזה... מה זה? אתה משוגע, אין כזה דבר בעולם. כאן יש לך, קיבלת מצלמה, מצלמה עם לא יודע כמה ג'יגות, שברגע אחד, 512? מגפיקסל. כמה? זה 20. אתה יכול ברגע אחד, כאן, במצלמה כזאת, אתה רוצה להסתכל בתמונה, אתה צריך לדפדף. אתה רוצה להסתכל ב-20 תמונות אחורה, אתה צריך לדפדף, 1, 2, ללחוץ 20. כאן במוח, הקדוש ברוך הוא נתן לך, אתה יכול, בשבריר שנייה, אתה יכול לחשוב עכשיו על 10 בני אדם, והתמונות האלה הן צפות לך, כל זה שמור לך במאגר במוח. מישהו עשה את זה, מישהו דואג לזה שזה כל כך רגע, זה ימשיך לחיות, זה לא יעצר. כולן שמעת על אליה, אלויה, יש מישהו שדואג. אין סתם מקרה. יש מישהו שמנהיג את העולם, יש מישהו שמנהיג לבירה. גם כשאנחנו בטוב, וגם כשאנחנו, נדמה לנו שאנחנו לא בטוב. כתוב, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם ברכו השם. גם כשבפרוע פרעות בישראל, וגם כשבהתנדב עם, שורה אחרונה ברכו השם. מה שיש ברכו השם, כי תמיד תודה לשם. תודו להשם כי טוב, תמיד. בין בטוב, בין מה שנראה לך שלא טוב. זה מה שאנחנו צריכים לקחת. מוסר השכל, זה רק הפסוק הראשון, כבר הזמן קצר. אבל כשאדם מתבונן בדברים האלה, אז הוא יכול לחיות את האמונה, הברכות שלו אחרת, השמירת שבת שלו אחרת, קיום המצוות אחרת. הוא יודע בשביל מה אני מקיים, הוא יודע, יש מישהו שאותו אני עובד, שהוא האלוהי האלוהים, הוא האדוני האדונים. השם יעזרנו על דבר כבוד שמו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יאמן אמן הקשר לרצה, כדי לוכלו לזכות את ישראל.